חבר, אפשר להתגבר על הדרך שמתגלגלים, על הדרך עם כל החברים בין נופיה של ארץ ישראל, ותיקים ועולים נקים ונטייל. הלילה עבר עלינו מאוד בסבבה, היינו שפוכים. כמו שקמתי היום בבוקר. באנו, התקלחנו, וישר למיטות. שק שינה שלי נראה לי יותר נוח מהמיטות האלה. עכשיו אנחנו ממשיכים בנחל ירדן ונגיע לכנרת. אולי אני אשאר היום באוטובוס בקטע הקשה של המסלול, כי הם צריכים לנסוע מהר ואני נוסעת לאט. מה, אני מתגעגעת? להורים שלי ולחברים שלי, היום בבוקר כבר היה לי ממש קשה. עדיין מייצא בי. האמת שזה נורא כיף לנסוע לאט. כי גם זה נהנה מנו. וגם לא כואב לך נורא נורא ברגליים. וגם פחות חם. הספוג במכנסיים זה לא התחת שלי, זה ספוג שמחובר על המכנסיים כדי שלא יכאב לי בעקוז. אבי, מכפר נוער ציוני נווה הדסה, הצטרף אלינו אחרי יומיים. המארגנים מצפים ממני שאני אהיה ממושמע, ואני לא אעשה להם כל בלגן והכל. ושאני לא אהיה אחד שהם מבקשים ממני משהו, ואני לא יכול ככה, ואני לא יכול ככה, ואין לי כוח ככה. הפנימיה לא חסר רוסים, יש הרבה רוסים, ויש לי דווקא חברים רוסים. פה הכרתי איזה אחד קנייתי. בהתחלה לא יודעת שהוא קנייתי, דיברתי איתו באמרית, ו... כזה לא הבין. אבל את יכולה להתפנק. היחס אולי השלילי קצת כלפי העלייה הרוסית נובע דווקא מהידיעה שהעלייה הזאת הייתה לא מטעמים אידיאולוגיים. חלוציות לדעתי נעלמה כאילו קצת אחרי ההתבססות של המדינה מבחינה כלכלית בעולם. מתי סבתא שלך באה לארץ? סבתא שלי עלתה לפניי, היא באה בשבועות 80-89, בוא תראה. יש פה פרטים שהיו אצלנו ברוסיה וזה. בבית יאנו? כן, בבית. עד היום יש את זה, עד היום משתמשים בזה, יאנו בזה, הם טוחנים את החיטה. יאנו, בואי שם. יאנו, אתה נזכר ב... כן, זה, את הדברים האלו היו מחברים לבהמות, ואז היו חורשים וזה. גם יש כאלה ש... אתה יודע, מרימים את המים, אז היו סוחבים שהיו שמים דליים בצדדים, ואז היו שמים ככה, ואז היו סוחבים את המים, לא היו סוחבים בידיים, אתה מבין? ככה זה גם באתיופיה, אמרו לי. אני לא יודע למה עלינו דווקא לישראל. אני יודע שנגיד הייתה אופציה לעלות, להגר לגרמניה. אבל ההורים שלי הם, כן, אחת הסיבות זה עלייה על רקע כלכלי. במקרה שלנו, פיצוץ הכור הגרעיני בצ'רנוביל. נו, עד היום יש לנו את המכונת תפירה הזאת. כזה? כן, ש... אתה מסתכל בזה, אתה נזכר בפעם. כן, זה מזכיר לך את העבר וכל הדברים האלה. גם התנור הזה, שאצלנו בבית היה קצת יותר גדול, שהיינו אופים בו את הלחם, את כל המאכלים. זה מאפה. כן, לא רק מאפה, נו, תפוח אדמה, כל מה שאתה צריך
יענו לתגן אותו, לא היה גז ודברים כאלה, הכל היו עושים בתוך הדבר הזה. אנשים היו יושנים פה בחורף, כי בעיקרון זה היה מה שמחמם את הבית. זה לא היה נמצא לך, נגיד, מטבח פה, סלון שם, זה בתוך הבית. היינו מטבח, סלון, הכל בפנים. ואז פה אתה יושן, היינו יושנים למעלה. על הגדול הזה סבבה ביותר. האתיופים, בעלייה שהם עלו לארץ, דווקא כן הגיעו עם חזון ועם רצון להגשמה. אבל זה שהמדינה כבר הייתה מלאה, קצת התפקשש להם. אם העדה האתיופית הייתה מגיעה יותר מוקדם, כאילו 100 שנה לפני, ככה, אז ברור שהיה להם מעמד יותר גבוה. אני חושב שבעלייה של שנות ה-90 כן יש אידיאולוגיה. העלייה הזאת חיה כבר בארץ, אז האידיאולוגיה נוצרה, ונוצר החיבור לארץ, ונוצרה אהבה למדינה הזאת. כל זה, אנו הכפר יצר. היית גר בכפר? הייתי גר בכפר, הייתי סבתא שלי, נגיד, בחופש הגדול ודברים כאלה, הייתי מבקר אותה. מאיזה מקום הגעת לארץ? איפה היית בדיוק? הייתי גר בגומל. משם זה ברוסיה. עכשיו, גם סבתא שלי הייתה גרה באוקראינה. אז הייתי נוסע אליה, ורוב הזמן הייתי אצלה. גם באתיופיה היו דברים כאלה, לא? לא כאלה בדיוק, אבל... אני נולדתי בארץ, אבל באתיופיה ההורים שלי גם היו גרים בכפר, ולא היה עם חיים מי יודע מה. חיים גם על חקלאות והכל. בעיר. אבל יפה. משהו דומה לפחות. כיף לזכר בעבר. כן. יאללה, בוא נראה. נכנסתי לאחד השקעים, יש לי אהבה. אמרי, אני אוהבת לך. 7 חודשים, עוד 6 ימים. הייתי תפוזינה, כן. זה לא מצחיק בכלל. פגשנו באינטרנט ובגלל זה זכרתי את השם שלו. ואז אמרנו, טוב, נפגש באיזשהו טיול של צופים. סתם, כאילו, ב-ICQ. איכשהו השם שלו הגיע לרשימה שלי. זה מין כזה, שליחת הודעות כזה קצרה. יש אנשים שעושים סייבר, לא מהאנשים האלה. וזה אפילו ממש מגעיל וחולני. יש לי אחד שדיברתי איתו, דיברתי איתו כבר בעוד איזה שנה ומשהו, הוא לא ראה אותי אף פעם. ושחר, זאת אני. אני לא נראית משהו עכשיו, לא נראית משהו בכלל, אבל... כל הרעיון עמדתי בגבורה, נזל לי דם, והאמת שזה לא באמת כזה נורא כמו שאתם עושים את זה. באמת לא כזה נורא. יד, צלם את הביס הראשון. על קו הזינוק לפני המירוץ, לא אני ואת עומדים לרוץ בכדי לשבור... האחרון שאני זוכרת, הפיגוע האחרון, זה היה ביום ראשון, או כן, יום ראשון באופרה. אנחנו די כזה באמצע שום מקום, אז אני די מרוחקת מכל העיתונות וכל הפרסומות וכל התקשורת. מרואן ברגותי, ראש הפתח והתנזים, קורא לפלסטינים לתקוף את כל העמדות של צה"ל בשטחים. בדברים שנשא בעת הלווייתם של 6 פלסטינים ברמאללה, אמר ברגותי לאלפי המלווים, כי עליהם לחבר את הלווים. אה? תביא, גברת, תביא, אני אקח את זה. תודה רבה לך. וואו. יש לי 10 ילדים. 10? למה כל כך קצת? אני יודעת, הייתם משוגעים. תביא את הבנים שלך, יש לך 10, תביא 2 שיעזרו לך. זה נקרא קוב. זה דבר קוצני שמורדים לו את העלים מלמעלה, מנקים אותו. ועם מה אוכנים אותו? עם שמן, עם בצל, עושים את זה. איפה סכין? הנה, בכיס. ככה, לחתוך את זה. כרגע לעבודה. כרגע, מובטל. מחפש עבודה ככה, יעני... או, בסדר. או, יצא עקוב.
העלייה הרוסית חלק טוב, חלק לא. ויש הרבה שהם מחונכים, בעלי מקצוע. על החלק שלו טוב, הנה, גניבות מתחיל, הכל רואים בטלוויזיה, ליווי, יש חלק מאפיה. It starts with one. I don't know why, it doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind, I'm designed this rhyme to explain in due time. But watch you go. I kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to be will eventually be a memory of a time I tried so hard, and got so far. Try, keep that in mind, I designed this rhyme to remind myself how I tried so hard, in spite of the way you were mocking me, acting like I was part of your problem. די הצבנתי שהעלו את כל הבנות לאוטובוס, די הפחידו אותם בעיקרון, שזה הולך להיות קטע טכני וקשה ו... כל אחד הייתה יכולה לעבור את זה, ואם החלטים זה קבוצה שיש בבנות, אז כאילו גם בקטעים הטכניים צריכים לשתף את הבנות. זה ספורט קשה, אז בנות לא עושות אותו, זה שטות. הייתי עובר עוד פעם. לא, לא, סתם. מים לשחות, איזה מים זה בוט. יאללה, סיימנו. אני לא צריך נעליים, אני קנייתי. הלכתי יחף, איפה שגרתי בקניה. לא כואב. מה אתה שומר את הגרביים? יש לך תקווה לחבס אותם? חלם אנשים, קיבה מקולקלת ושקט נפשי. אז תשתה קפה טורקי ותתעורר. אתה משורר. אז תשתה קפה טורקי. וואלה, תאמין לי, זאת הייתה חוויה. חבל על הזמן.